ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר כינסנו במצוותיו וציוונו להליך נשב שבת. שבת שלום. שבת שלום וברכות לחברים וחברות. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אמן שלנו, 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 ירדו. שלום ישראל ושלום ירושלים, נעים סופור אל עליון. אמן שלנו, אמן שלנו, אמן שלנו. בשי אדוני אלוהי ישראל, מימיני מיכאל ומשמאלי גבריאל, ומפוני אוריאל, ומאחורי רפאל, ועל ראשי שכינאל, הללויה. ברוך השם, השם ברוך, אמן סלט, אמן סלט, אמן סלט, אל נא רפא נא לה לכולם, רפואה שלמה, השם מחש, אני אדוני רופאיך, אדוני רואי לו, אקצר. יהי אור ובהי אור. ריבונו של עולם, אין עדו מלבדו. אבינו מלכנו שמע קולנו, הללויה. ברוך השם, השם ברוך, אמן צלת, אמן צלת, אמן צלת, שבת שלום. וברכות חברים וחברות. אמן סלאד, אמן סלאד, אמן סלאד, הללויה. ברוך השם, השם ברוך.